שלום, שמי הרב נתן, מורה רוחני, יזם ומרשת. ברוכים הבאים לסרטון הראשון של קבוצת W, המדבר על המהפכה הפיננסית השקטה הנמשכת קרוב ל-15 שנים, ועדיין לא חלחלה מספיק עמוק לתוך תודעתנו. כללי המשחק השתנו, ואתם עדיין משחקים במשחק הישן שאינו רלוונטי. ולכן בנינו כלי עבודה אוטומטי המשלב חדשנות אינטרנטית עם תעשיית השיווק ברשת, עם כל אחד המעוניין בכך. בשבוע קרוב אשתף אתכם בסדרת מסרים. מסרים אלו השפיעו על חיי המקצועיים בצורה חסרת תקדים, ולכן הנני מעוניין להעביר אותם אליכם בצורה הכי מדויקת וברורה. ובמסר האחרון תקבלו מתנה בשווי מאות ואף אלפי דולרים. כל מה שעליכם לעשות זה לרשום את השם שלכם כאן למטה. תודה שהקדשתם מזמנכם, ניפגש בהמשך.